כל עומדים מיד ומתפללים בלחש, ומי שאינו יודע להתפלל עומד ושותק עד שיתפלל שליח ציבור בלחש עם שאר העם. בכל שיגמור תפילתו מן הציבור, הוא יפסע שלוש פסיעות לאחוריו, ויעמוד במקום שהגיע אליו בעת שפסע. לאחר שפסע, לאחר שיפסע שליח ציבור שלוש פסיעות לאחוריו, מתחיל להתפלל בקול רם מתחילת הברכות, להוציא את מי שלא התפלל, והכל עומדים ושומעים ועונים אמן אחר כל ברכה וברכה, בין אלו שלא יצאו ידי חובתן, בין אלו שכבר יצאו ידי חובתן. יש כמה נקודות כאן שצריכים להדגיש. א', כותב הרמב״ם, שאדם שסיים תפילתו, אחרי שפסע שלוש פסיעות, עומד שם, במקום שפסע. פירושו של דבר, לא הולך משם לשבת או פונה משם לעסקיו, אלא צריך להישאר לעמוד שם במקומו, איפה שסיים עושה שלום, עד ששליח ציבור יתחיל את החזרה. ויש אומרים, צריך להמתין שם עד שיגיע שליח ציבור לקדושה. כשמגיע שליח ציבור לקדושה, אז הוא חוזר חזרה למקום שעמד בו, ואומר קדושה אחד עם השליח ציבור. לכל הפחות, לדעות המקלות ביותר, אסור לעזוב את המקום שאליו הגיע, בסוף עושה שלום, עד שיתחיל שליח ציבור חזרת השץ. אז אפילו אם הוא סיים מהר, לפני שהחזן מתחיל את החזרה, ויש לו זמן, הוא רוצה לשבת בינתיים, הוא רוצה לעשות פעולות אחרות, צריך להישאר לעמוד במקומו. לא יישב באותה שעה, לא ילך למקום אחר, אלא יישאר שם במקום שפסע. ואפילו אדם שמתפלל ביחיד, כתבו הפוסקים, שהוא מסיים עושה שלום, לא ילך מיד ויפנה לעסקיו, אלא יעמוד שם לפחות כדי הילוך 400, יעמוד שם 2-3 שניות במקום שאליו הגיע, אחר כך יחזור למקום שעמד בו 18, ישהה שם מעט, ואחר כך יפנה לעסקיו. אחר כך ילך. למה? כי אם פוסע עושה שלום והולך מיד, נראה כאילו היה עליו למסוי, היה עליו לתורח כל העסק. איך שסיים, הוא כבר רץ והלך למקומו, הלך לענייניו. אז לכן שוהה שם מעט, וגם חוזר למקומו, שמראה שעדיין הוא חפץ עוד בתפילה ובדבקות עם השם יתברך. זה הסדר הנכון בשעה שאדם מתפלל ביחיד. בשעה שמתפלל עם הציבור, אז להיחכה לכל הפחות לתחילת חזרת השץ. והיותר טוב זה לחכות עד הקדושה. וכשביחד אומר, כשמגיע שליח ציבור ונקדישך, חוזר למקום שעמד בו בתפילה, ואז אומר, יחד עם השליח ציבור את הקדושה. עוד נקודה כאן, כותב הרמב״ם, שצריכים לחדל אותה. הרמב״ם כותב, אחרי שהחזן מתחיל תפילת חזרת השץ, אז הציבור, הכל עומדים ושומעים ועונים אמן אחר כל ברכה וברכה. משמע מדבריו של הרמב״ם שכל הציבור צריכים להיות עומדים בשעת חזרת השץ ולכוון לברכותיו של השליח ציבור ולענות אמן אחרי כל ברכה וברכה. וכך כותב גם כן מרן, גם הטור וגם מרן בשולחן ערוך בסימן קוף חף דלת, שאם אין תשעה מכוונים לברכותיו של השליח ציבור, אז חוששני לו שיהיו ברכותיו ברכות לבטלה. זאת אומרת, חשש ברכה לבטלה, אם אין תשעה מכוונים. ולכן כותב מרן, כל אחד יגיד לעצמו, אני מהתשעה מכוונים. אני מהתשעה. כי אם כל אחד יגיד, יש תשעה בלעדיי, אז בסוף לא יהיה תשעה מכוונים. אז לכן כל אחד יגיד, אני מהתשעה מכוונים, כדי שיוכל לכוון, כדי שיהיה, בסופו של דבר יהיו. לכל הפחות תשעה מכוונים, כך שלא יהיו ברכותיו של שליח ציבור לבטלה. עוד נקודה כתוב כאן, שצריך לעמוד, כך כותב הרמב״ם, הכל עומדים ושומעים התפילה, מכוונים לברכותיו של שליח ציבור, ועונים אמן אחרי כל ברכה וברכה. יש מחלוקת הפוסקים, האם העומדים הזה זה דבר מוכרח, גם למי שלא יצא ידי חובה, או רק למי שלא יצא, או גם למי שיצא ידי חובה. כי הרמב״ם פה מדבר גם על אותם אלה שלא היו יודעים להתפלל 18, והם צריכים לצאת ידי חובה מברכותיו של שליח ציבור. ה-18 שלהם זה החזרה, שהחזן עושה חזרת השעת, בשביל מה עושה אותה? לפי הפשט, הטעם הוא להוציא את מי שאינו בקי, להוציא את מי שלא יודע להתפלל. האם עליהם הרמב״ם מתכוון כשהוא אומר עומדים? הם צריכים להתפלל בעמידה עכשיו, אז הם עובדים. אבל אלה שכבר התפללו בעמידה ויצאו ידי חובה, לא מוכרח שיהיו עומדים באותה שעה. זה מחלוקת, מה כוונת הרמב״ם. ולכן,
מרן בשולחן ערוך, בסימן קכ"ד שם, מרן השמיט את המילה עומדים. למה? כיוון שהם כבר התפללו, לא חייבים לעמוד. והרמ"א מביא את הסברה. יש אומרים שהציבור עומדים בשעה שהשליח ציבור חוזר התפילה. משמע מדברי מרן שאין חיוב מן הדין לעמוד בשעת חזרת השץ, אלא רק מי שלא התפלל והוא שומע את התפילה מהחזן ויוצא ממנו ידי חובה, כמובן שהוא צריך לעמוד, כמו שכתבו הפוסקים גם כן, שהוא עומד, וכשמשתחווה השליח ציבור, גם הוא משתחווה עמו. וכשהשליח ציבור עושה שלום, גם הוא עושה שלום. אמנם רבנו יצחק בן גיאת כתב שהשליח ציבור מוציא אותו ידי חובה גם בעושה שלום, אבל הפוסקים אומרים שעשה עושה שלום הוא בעצמו, זה הוא בקי. מתפלל הוא לא יודע, סומך על השליח ציבור. אבל לעשות עושה שלום הוא יודע. עשו השלוש פשעות הוא למד, אז הוא יכול לעשות שליח שלום בעצמו, יעשה בעצמו. אז אם כן, אלה שלא התפללו צריכים לעמוד, לכוון מילה במילה. אלה שהתפללו כבר, אז רשאים לשבת בשעת חזרת השעת. יש עוד מחלוקת בפוסקים בין הרמ"א מפנו לבין ספר ווי העמודים. מביא את זה שם בשערי תשובה. הרמ"א מפנו זה רבנו מנחם עזריה מפנו. הוא גם היה מקובל גדול וגם היה פוסק גדול. הוא כתב, יש לו תשובות, שאלות ותשובות הרמ"א מפנו. ושם בתשובה הוא כותב, אלה שלומדים בחזרת השץ, אין למחות בידם. מי שבחזרת השץ לומד באותה שעה, אין למחות בידם. אף הפי שכתוב שצריכים לכוון לברכותיו של השליח ציבור, אבל מכיוון שהוא לומד תורה, התלמוד תורה כנגד כולם. ובספר ובי העמודים כותב על זה, עד רבה, יותר טוב שלא ילמדו באותה שעה, ויכוונו לברכותיו של השליח ציבור. אז לכן, ודאי שאדם שלא לומד, ודאי שהוא צריך לכוון לברכותיו של השליח ציבור. לכל הדעות, אין סברה שאומרת לא שהוא פטור, כיוון שהוא לא לומד באותה שעה. מי שלומד באותה שעה, יש לו עמה לסמוך. יש הרמ"א מפנו, זה אילן גדול, יכול להתעלות עליו, ולומר, אני סומך על סברתו של הרמ"א מפנו. בפרט, אדם שיודע בעצמו שקשה לו לכוון לחזן, גם אם החזן עושה הרבה טעויות, צריך כל רגע לתקן אותו, אז אם יעמוד ויכוון לו, יתקן אותו כל רגע, זה בושות לשליח ציבור. אז לכן, אם הוא סומך ללמוד באותה שעה, בפרט מי שתורתו אומנותו, יש לו על מה שיסמוך. אבל אדם שהוא לא לומד, אסור לו לדבר באותה שעה, אסור לו לעסוק בדברים אחרים, אלא צריך לכוון, להשתדל בכל כוחו, לכוון לברכותיו של השליח ציבור. ובעניין האם צריך לעמוד או לשבת בחזרת השץ, כיוון שמרן בשולחן ערוך השמיט את העניין של העמידה, משמע שאין חיוב לעמוד. ומי שרוצה לעמוד בחזרת השץ, תבוא עליו ברכה. ודאי שהדבר הזה יש בו הידור, יעמוד ויכוון וישמע על ברכותיו של השליח ציבור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.